מה נשמע מרדכי? מה אני משה, הכל בסדר בסדר? גמור. שבוע זה פרק חדש וקשה. קשה, אפשר להגיד, האמת היא, גם פה יכלתי להמשיך, אמרנו 10 אלבומים, נכון? כן, שזה משימה לא פשוטה. לא פשוטה, זה לא, בדברים מכל האלה, הדף מטל האמריקאי, לקחת 10 אלבומים, כאשר אי אפשר לשים 2 אלבומים מאותה להקה, זה לא נכון, פשוט. לא פשוט בכלל. הנה, כמו שהבנתם, אמרנו ללכת על דף מטל, ויותר ספציפי מארצות הברית. שזה בעצם בירת הדף מטל. נכון. אומנם אפשר להגיד גם שסוודיה הייתה אז באותם ימים מתחרה מאוד גדולה. כן, אבל מבחינת האוריג'ין. נכון, האוריג'ין, נכון. האוריג'ין, דרך אגב, גם הטרש, אגב. הדס מטל, אם ככה דיברת על טרס, הדס מטל יצא מתוך הטרס. נכון. וגם מהלהקות הטובות שאנחנו נביא פה. והרבה מאוד מהלהקות מציינות את סלייר כאחת הלהקות היותר משפיעות על הדף מטל. וואלה. כן. סלייר, וגם דרך אגב, ואולי גם ספולטורה, באיזשהו שלב גם הייתי, הוא מוסיף גם קלטיק פרוסט פלחמר מספייט. אפשר לראות קלטיק פרוסט, נזכיר אותה גם באיזשהו שלב בסרטון הזה. זה גם יוכיח את העניין הזה. הנה, והגעת עם החולצה של... בכלל הליסט. כן, הליסט. לא קשור. סוודים. ואתה דווקא כן קשור. זהו, אמרתי להיות מקורי, הפעם מורביד אינג'ל. בוא נתחיל, מרדכי. בוא נתחיל. בכבוד. אני מתחיל? כן. יאללה, טוב. ככה, דרך אגב, כמו תמיד, לפעמים יש כמה דברים שאולי יהיה לנו... איך אומרים, חפיפות, אבל בסדר, איך אומרים, חפיפה. כן, אין לנו מושג אגב כל אחד מה הוא הביא. נכון, יאללה, בוא נתחיל. אני מתחיל מלהקה שמבחינתי רק אלבום האחד, זה לא האלבום היחיד, הוציאו כמה אלבומים, ודרך אגב לא מזמן חזרו וממשיכים להוציא כמה אלבומים, אבל לפי דעתי רק האלבום הראשון הוא העיקרי שלהם, ואני מדבר על להקת מסאקר מארצות הברית, From Beyond, שדרך אגב, כשהוציאו את האלבום הזה, 3 חבר'ה מכאן הם היו בדף, הם היו בספיריטואל הילינג, לפרוסי וספיריטואל הילינג. נכון, טרי באטלר, ריק רוז וקם לי, על הווקלס. נכון מאוד. ואגב, היום לדעתי, 2 מהם, חוץ מקם לי, לדעתי, טרי באטלר וריק רוז, לדעתי מנגנים ב-Left to Die. נכון, Left to Die, ואם אני לא טועה... שהוציאו עכשיו גם שיר חדש, מאחד האיפים של דף, שלא יצא מעולם. וואלה. כן. שהוא נשאר כאילו באיפי הזה ספציפית. כ-Left to Die? או כדמו, קוראים לשיר משהו, כן, כ-Left to Die. ודרך אגב, אם אני לא טועה, יש עוד להקה. קריונס משהו. יש עוד Inhuman Condition. נכון, שזה לדעתי קם לי. נכון, קם לי, כן, יש חבר'ה של מסאק. שאגב מצוין, אבל הזמן. עם 3 אלבומים עד עכשיו, Inhuman Condition. פה ממש, זה... נכון שאגב, ה-Inhuman Condition זה על השם של האיפי של מסאקר. נכון, הנה הוא פה, נכון? רגע, נראה לי שפה יש בפנים, נכון? רגע, בוא נראה. דרך אגב, השיר פה, קריפטיק רימיינס, מבחינתי זה אחד מהשירים הכי, וואו, הנה, זה אתה מתכוון, נכון? כן. שאגב, אם כבר... עם הקובר הוורוד. שאגב, באמת, זה גם מבחינתי. בטופ 10. יפה. בטופ 10 של הדף מטל, אגב יש לי גם את הגרסה הכחולה שאמרתי שיהיה. היא המקורית נראה לי. נכון, כן נכון, יצא גם בדיגי פאק לא מזמן, כאילו בוורוד, אבל בסדר, זה לא נראה לי, תשמע, לא הבדל כאילו, אתה יודע, חול ורוד, לא נתווכח, אוקיי, אז גם אני איתך בזה, בכלל. אז עכשיו אני עובר למספר... איך אפשר שלא, זה אלבום מושלם. נכון, זה חבל הזמן. לצערי שאחר כך הם לא כאילו, הוציאו אפילו אלבום אחד שהיה לגמרי משהו כמו גות' רוק, לגמרי לא קשור בסגנון שלהם, אבל... נכון. אוקיי, עכשיו, לפי החולצה הבנתם מה אני הולך לדבר עכשיו, מורביד אינג'ל, ובאמת פה היה לי איזה התלבטות בין הראשון לשני, גם לי. Sick are the blessed. Blessed are the sick, יפה. ובכל אופן אמרתי, יאללה, אני אלך לדביוט על הראשון.
וואו. Altars of Madness, שדרך אגב, כשהאלבום הזה יצא, אני יודע שביוון למשל הרבה חבר'ה שמגדירים את עצמם בלק מטל, שהיום בוא נגיד ככה, בלק מטל יווני, ממש ממש החשיבו את האלבום הזה כאלבום חשוב במיוחד, אז באותם ימים הבלק והדף הם היו, לא היה ברור איפה הבלק והדף מתחיל במסגים השני, וזה, האלבום הזה ממש אחד איך אומרים זה, עמודי התווך של הדף מטל האמריקאי, הדף מטל בכלל. נכון, עם גישה יותר טכנית, יותר מהירה, יותר מורכבת, עם הסולואים הכאוטיים של אזקטות, שאגב היום אנחנו יודעים שהם כבר לא התפצלו לפני כמה שנים, ובעצם היום הם לקחו את השם של מורביד אנג'ל, טריי נראה לי טריי היחיד שמקורי בלהקה של מורביד אנג'ל כיום. טריי? זאת אומרת, המתופף, קיט סנדובל ודויד וינסנט הם ב-I am Morbid. יש להם עוד להקה, איך נקראים, וולטימאס, משהו כזה. נכון, וולטימאס. עכשיו בוא, פה כמה שגם לי היה קשה, וכמו שלך היה התלבטות, היה גם לי. כי אני התחלתי עם Altars of Madness, אבל הייתי נאלץ דווקא לבחור בבלסט ארדסיק. יש לנו אותו טעם בעניינים האלה. כן, יש לנו הרבה זה. שמע, זה אלבום מבחינתי גם מאוד כאילו מושלם, הוא טיפה יותר הולך לכיוון, בוא נגיד אולי אפילו אוונטגרד מבחינת יותר טכני גם באיזשהו שלב, נכון? מאוד מאוד טכני, אפשר להגיד, עדיין שומר על הגישה הברוטלית והמהירה והאגרסיבית בחלק מהשירים, אבל גם יותר מקצבים של מיד טמפו, כאילו מקצבים טיפה יותר איטי, מהיר, יותר מרובב כאילו, וזהו, כאילו זו הבחירה שלי בעצם. דרך אגב, יש עוד להקה אם אני לא טועה, כן, אקסנאוס. בדיוק, יש להם אותו קובר ארט. נכון. כי זה בעצם ציור של מי, אבל זה ציור כאילו מאוד ישן, השתמשו ב... נכון, נכון. ואי אפשר בלי מורביד אנג'ל, כאילו זה מבחינתי, זה עם דף אפילו, אפשר להגיד, אולי דף כאילו מבחינתי מספר אחד ומורביד אנג'ל מקום שם. דרך אגב, על הנקודה הזו, הרבה אנשים הולכים על קובננט, על האלבום השלישי שלהם, אבל כן, אנחנו על ה... עכשיו, עוברים למספר 3, אגב, בואו נציין שגם, סליחה, אבל שגם האלבומים שאחרי קובננט, זאת אומרת לא רק אחרי קובננט הגיע דומיניישן, שזה אלבום כאילו האחרון עם דויד וינסנט לפני שחזר אליהם הרבה יותר מאוחר, כן, אבל אחרי זה יש את התקופה של קום לסולן השני. רגע, שהוא היה רוטן, לא רוטן. כן. רוטן, רגע, הוא היה סולן או היה גיטריסט? אני חושב שדווקא רוטן היה גיטריסט, בכל אופן שגם אחרי זה יש אלבומים מצוינים, כאילו Get With The Annihilation והרטיק Fatal To The Flesh, נכון, פורמולס Fatal To The Flesh, שהוא מצוין גם, שאגב אותו טריי אזקטות לדעתי כתב את כולו, שהוא מושלם, אז כאילו לא לשכוח את התקופה הזאת. טריי היום דרך אגב הוא במצב קצת בעייתי, אבל מה שכן, מה שמעניין, שטריי תמיד היה לו את הקטע, דרך אגב, הוא גם עם מוצא יווני באיזשהו שלב, וגם הוא מצד שני יש לו הרבה השפעות מהקבלה ומה-New Age ודברים כאלה, אז מעניין רק להזכיר את זה. יפה. טוב, עכשיו עוברים למקום שלישי, ומקום שלישי עוד להקה שאי אפשר בלעדיה, אם אנחנו מדברים על US Death Metal, ואני מדבר על להקת אוביטוארי, ופה דווקא לא הלכתי, לא על הראשון ולא על השני, לא על לא על Slowly We Wrote ולא על Cause of Death, הלכתי על האלבום השלישי, The End Complete, ודרך אגב בחרתי דווקא את האלבום הזה, כי זה הדבר הראשון ששמעתי מאוביטוארי, ומאוד התחברתי עם האלבום, ממש ממש ממש, זה האחים, איך קוראים להם? יש שתי אחים שהם המנהיגים של הלהקה, נו מה, עכשיו אני בולך לי השם, טרדי, נכון? כן, האחים טרדי, ג'ון טרדי, ג'ון ודונלד. ודונלד המתופף. נכון, נכון.
יפה. אוביצ'וארי, The End Complete. על אוביצ'וארי, אז אני דווקא כן הבאתי. זה Cause of Death, שהוא לדעתי הרבה יותר טוב. יותר קלאסי. שאגב, פה אנחנו הכניסו את Circle of the Tyrants. זה שאמרת על קלטיק פרוסט. שומעים את ההשפעה, זאת אומרת, זה לא, שומעים מבחינת הכתיבה, ובאמת, תראה אפילו את איך שנראה פה, מאוד מזכיר את גבריאל פישר. ראית את החולצה? כן. אני רוצה לדבר על זה. נכון. ויותר מזה, אגב, פה יש את Find the Arise. לא משנה. כן, אז כאילו יש פה, רואים כאילו את החולצה, יש פה ספולטורה. לא, אבל לא סתם ספולטורה, זה... נכון. כן, יש את הסיפור של הקאבר. יפה. יש את הקאבר לא, כי בפנים אחד מהחבר'ה של הלהקה יש לו את החולצה ספינט the Remains, שזה בדיוק הציור שספולטורה רצו מלכתחילה, לא, אני חושב שספולטורה רצו את זה, בדיוק, רצו את Cause of Death, ובסופו של דבר, בגלל שאוביצ'וארי לקחו להם את הציור, אז הגיעו לבינט the Remains, אז אולי בגלל זה, כאילו, אמירה בהלמה, איך אומרים, בעקיפין. כן, לדעתי זה אלבום באמת, באמת מושלם, אין פה מה, כמובן אפשר לציין את ג'יימס מרפי, שאני אגב אזכיר אותו בעוד אלבומים, רק רמז. דרך אגב, אותו הציור אז אגב, כאילו, השיר האחרון, Turned Inside Out, וואו, כאילו כל האלבום וואו, כן, כאילו זאת אומרת זה האלבום הכי מושלם מבחינתי, אבל ב-Turned Inside Out זה... אם אני טועה גם אפילו Demolition Hammer באלבום הראשון או השני, לא זוכר, יש להם, זה הציור, ההמשך של הציור של Cause of Death. נכון. טוב, עכשיו אנחנו... אגב, לא רק הם, לדעתי גם דמיסט. דמיסט הברזילאים, נכון? יש כמה, כן. כן, בדיוק. יפה, חדש בגוריה של דמיסט, נכון. טוב, עכשיו אנחנו עוברים טוב. עוד להקה קלאסית, שבקלאסית בתוך הדף-מטל האמריקאי, גם מפלורידה, והחבר'ה האלה, די סייד, של גלן בנדון, בוא נגיד ככה, אולי אחד מהלהקות הכי מושפעות מסלייר, מבחינת הסאונד, אבל פה גם אני לא אביא את הדביוט, או את הליזיון, כאילו לא את הראשון די סייד, או את הליזיון, אני אביא דווקא, וגם את האלבום השלישי, Once You Upon the Cross, כן. ובחרתי דווקא את זה, כי זה גם האלבום הראשון ששמעתי מדי סייד, דרך אגב, ובאמת, זה אלבום מבחינתי, וואו. גם פה יהיה מחלוקת. וואו, אני מאוד אוהב אותו. מאוד אוהב אותו. Once Upon the Cross. אגב, בוא נציין שעד כה כל מה שהזכרנו לדעתי מטמפה פלורידה. נכון. שזה מה שנקרא בירת הדף מטל של ארצות הברית. הזכרנו מסאקרי, ויותר מזה אני חושב שגם כולם, כל האלבומים עד כה הוקלטו במורי סאונד. סקוט ברנס. נכון, האולפן האגדי שהוציא את כל האלבומים כאילו המפורסמים. זה מה שאירונימוס ממכם היה שונא. כן. בסדר. סתם, אנחנו צוחקים על זה, היה לו תמונה של סקוט ברנס עם איקס, אתה זוכר את זה? That's like productions, that's like silence productions. בסדר, תראה, זה הגישה שלו, וזה, הוא כאילו, גם חלק מההצלחה שלהם, ושל כל הדבר הזה, זה נעזר על ידי הפוליטיקה שהוא יצר. נכון. זה חלק מהזה, בסדר, אנחנו מאשרים. ואני דווקא בדי סייד לקחתי את האלבום הראשון של די סייד. אני יודע שאתה אוהב אותו במיוחד. אני גם מאוד התלבטתי Upon the Cross, אבל כאילו די סייד האלבום הזה, כאילו די סייד מבחינתי הוא גם מושלם. אגב גם Once Upon the Cross מושלם מבחינתי. אז זאת הבחירה שלי. די סייד. דרך אגב, הציור מבחוץ. גם טמפה פלורידה. גם מורי סאונד. וזה משהו שהיה אז, היה כאילו איזה קמע שהיה לובש אותו גלן בנדון. כן. הדבר הזה שיש בחוצה. מעניין. אוקיי, עכשיו. להקה מיוחדת. אם די סייד זה מהלהקות כמו מלבולנט קריאיישן, שמכניסים המון פרס מטל בתוך הסאונד שלהם, פה אני אקח להקה אחרת, שמכניסה את הדום בתוך הדף מטל שלהם.
ואני מדבר כמובן להקת אבטופסי, זה גם קשורים לאינדס, נכון. נכון? ופה האמת היא, בחרתי, רגע, איזה אלבום זה שלישי? בוא נראה, מדבר על מנטל פיונרל, זה השלישי? לא בטוח, או השני. יפה, אבטופסי, מנטל פיונרל, מבחינתי זה הפיק של אבטופסי אי פעם, זה מאוד דומי, כאילו דף דום, אבל לא מגיע כמובן להיות כמו הלהקות מבריטניה או קטטוניה ודברים כאלה, לא יש להם את הסגנון שלהם, מיוחדים במיוחד, איך קוראים להם? קריס, איך זה נקרא? קריס רייפרד, נכון? שהוא היה, הוא המנהיג של אבטופסי, שבעיקר הוא התחיל את דף ביחד עם צ'אק. נכון, הוא תופף בסקרים בלאדי גור. יפה. ואחרי שהוקלט האלבום של סקרים בלאדי גור, הוא החליט בעצם שהוא יוצא לדרך חדשה, והקים את אוטופסי. לדעתי הוא הגיע, זאת אומרת, תראה, אוטופסי הם לא מפלורידה, אוטופסי הם דווקא מקליפורניה. עכשיו, הוא לדעתי הגיע אליו, אחרי זה היה קשה לו, לפי מה שאני זוכר, כאילו גם להישאר בפלורידה, והוא חזר לקליפורניה, ושם הקים לדעתי את אוטופסי. כאילו היה איזה עניין, אם אני זוכר, עם זה שזה כאילו מקום אחר, והיה לו קשה עם זה. זאת אומרת, אז פה יש לנו הסכמה, אני גם הבאתי את מנטל פיונרל, אלבום מושלם, גם אחד הראשונים שהזנתי להם, חבל על הזמן. אין, גם זה להקה בול, כל מה זה כמעט מוצאים. אוקיי. אז רגע, עד כה, כאילו זו ההסכמה הראשונה שלנו. לא, גם הסקר. נכון, ההסכמה השנייה אפילו אותו אלבום. יפה. ומבחינת אלבומים, הסכמנו מבחינת להקות, הסכמה על הכל. עד הכל היה... ולא תיאמנו זה. איך אומרים? נכון. ועכשיו עוד משהו, גם להקה מארצות הברית, אבל עכשיו מניו יורק. הדס מטל מניו יורק, וכמובן הבנתם אולי מה אני מתכוון, להקת אימוליישון, ודווקא על אימוליישון, גם פה הייתי מתלבט, אבל הלכתי לאלבום הראשון שלהם, זה נקרא Dawn of Possession, עם הציור הזה כל כך נחמד, של אימוליישון, חבל הזמן, גם להקה מאוד מיוחדת במינה. שבאלבום שעכשיו יצא, אחד לפניו, מאוד החזירו את הציור הזה, כאילו, מבחינת אחד לפניו, יש כמה שיש הקרבות עם המלאכים. המלאכים, יש אחד, רגע, זה לא הוציאו את המלאכית, היא עומדת מעל, לא זוכר בדיוק. אלבום אחד לפני החדש, עכשיו יצא חדש, אחד לפניו שקנטור גם, הוא צייר את וואלה, כן, יכול להיות. שיש זה מלאכית כזאת שעומדת בשמיים, משהו כזה, אני לא טועה. לדעתי לא, אתה מדבר על אלבום אחר שהוא מצוין אגב. זה גם אימוליישן, נכון? נכון, אבל לא, אני מדבר על אחד לפני האחרון, ממש שחזרו את אגב, בואו אני אציג שיש לנו פה גם הסכמה. גם הסכמה מוחצת. נכון, זה ההסכמה השלישית, בול. כן, אז אלבום מושלם, גם האלבום הראשון ששמעתי שלהם. דרך אגב, גם הראשון. אגב, יצא לי גם, אפילו יצא לי לפגוש, את הסולן, כן, רוס דולן, נכון? רוס דולן, זה לא הקרח, נכון? לא, רוס דולן, זה הסולן, איזה קרח, יש לו שיער עד הרצפה. לא, מי זה הקרח? לא, הקרח זה מישהו אחר לדעתי. שזה גם אחד מהחבר'ה העיקריים ש... כן, שהוא, נכון, הוא אחד מהגיטריסטים המקוריים, שכחתי את השם שלו גם. רוברט ויגנה. רוברט ויגנה, שנשמע שהוא כאילו ממוצא דרום לטיני? לטיני, כן. ויגנה נשמע כזה, הוא גם נראה לטיני. בכל אופן, חבל על הזמן, אגב יש מצב שהם חבר'ה לטינים, אבל לא בטוח. בכל אופן, יצא לפגוש את רוס דולן, ראיתי אותם איזה 3 פעמים כבר בהופעה, ויצא לפגוש אותו במקרה, הוא בן אדם מה זה נחמד, וואלה. חבל על הזמן.
בן אדם גם הוא כאילו מהאלה שמשתתפים בפודקאסטים וכאילו ומספרים וחבל על הזמן, כאילו תכתבו, יש כאלה, אתה כותב אינטרוויו ביוטיוב, אתה לא מוצא כלום, הם נחבאים אל הכלים. רוז דולן הוא מאוד כאילו מתראיין, והוא גם בן אדם מאוד נעים, זאת אומרת מבחינת נעים הליכות, חבל על הזמן. ואם כן חבר'ה תחפשו את האלבום החדש של אימוליישן של 2026, עדיין לא האזנתי לו אפילו. אומרים שזה אלבום פצצה, ממה שהבנתי, וגם אני לא האזנתי, אבל אנשים באים ואומרים, תשמע, זה אלבום מצוין. שגם פה קנטור צייר את קנטור, נכון. קנטור שלנו, כן? אלירן. נכון. למרות שלדעתי היום גם בגרמניה. נכון, אבל די. כן, ברור. made in Israel. טוב. עכשיו, לכאורה הייתי מביא משהו מקניבל קורפס, ובאמת התלבטתי על קניבל, כי כולם מתווכחים על התקופה הראשונה של ברנס, או את התקופה של ריפר, כן, קורפס גרינדר. קורפס גרינדר, ואני קצת יותר עם קורפס גרינדר כללית, אלא מה? בסופו של דבר אמרתי, אתה יודע מה? בוא נגלך בדרך האמצע. לא קניבל קורפס, אבל כן ברנס. אז מה יכול להיות? 6 Feet Under. 6 Feet Under. דרך אגב, גם האלבום החדש, אומרים שזה האלבום החדש יצא ל-2026, שמעתי אנשים שדווקא מקבלים אותו בשמחה, אחרי כל כך הרבה שנים שמוצאים אלבום עם האפה. אבל מה שכן, אני הבנתי את האלבום הכי טוב שהוציאו, שזה האלבום הראשון שלהם, נכון. כמובן, חונטית. לדעתי הוא מאוד מזכיר אוביצ'וארי. נכון, והוא יותר מדי גם פרסי באיזשהו שלב, אפשר להגיד. מה אתה אומר? אני פחות... אני מוצא אותו קצת משעמם. דווקא אני... לא יודע, אני מאוד אוהב אותו. אבל העיקר שאתה אוהב אותו. וכמובן, לא פה לבאס. מה זה בא אחרי 6 Feet Under, מה זה בא אחרי, לא כל כך ממליץ, אבל... התחיל להכניס את ה-E. נכון. מעצבן. טוב, יפה. טעות. איך זנחת את קניבל? לא משנה. בכל מקרה, פה דווקא אני רוצה לדבר על Suffocation, ו-Pierce from Within, שזה מבחינתי היה מאוד מאוד קל שהוא ברשימה הזאת. אלבום מאוד פשוט מושלם. רגע, זה השני או השלישי? זה האלבום השני. שאגב גם מניו יורק, אם כבר דיברנו על אימוליישן, אז גם Suffocation מניו יורק, וגם לדעתי אגב גם הלכו, זאת אומרת, לגבי אימוליישן אני גם חושב שהם הלכו להקליט אצל סקוט בארנס, כאילו, זאת אומרת, הם ממש הלכו בשביל להקליט, גם לדעתי Suffocation הלכו להקליט, גם את FG אני כמעט בטוח, וגם פה לדעתי הם הלכו להקליט את סקוט בארנס, הם נסעו במיוחד, הקליטו אצלו, כאילו כן, בפלורידה. אני חושב שבשלישי, בברידינג דה ספון הם כבר לא, וחלק אומרים שזה אולי הכישלון, כי הסאונד שלו לא נתפס אצל הרבה אנשים, בשלישי. אבל זה מבחינתי האלבום של Suffocation, וכמובן בטופ 10. אני דרך אגב, אתה זוכר שדיברנו על ה-EPs, אני מאוד מאוד, את ה-Human Waste, ה-EP הראשון של Suffocation מאוד מחשיב אותו, ודרך אגב, Suffocation הם האבות של מה שהיום מוגדר כאולי מאוד ברוטל דף או שלם, יש כאלה שיגידו שזה סגנונות שהושפעו מ-Suffocation, מאלבומים הראשונים. אוקיי, עכשיו, שלב הבא, כמה נשאר לנו? אוקיי, עוד כ3 אלבומים. טוב, גם פה אני הולך על להקה, תגיד לי אחר כך מאיפה הם, כי אני לא 100% בטוח. להקה גם חשובה, לצערי, היא נשארה קצת בצל של כל הלהקות האלה שדיברנו עד עכשיו, וגם הוציאו אלבום ב-2026, ואומרים שזה גם אלבום פצצה שעדיין לא שמעתי, לא משנה, ואם אולי הבנת, אני מדבר על מונסטרוסיטי, ובחרתי להביא את האלבום In Dark Purity, אמנם הציור בחוץ הוא מאוד מאוד ילדותי באיזשהו שלב, אבל אלבום פצצה מההתחלה עד הסוף, מאוד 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 התחברתי עם האלבום הזה, מאוד, מונסטרוסיטי, ובאמת, מאיפה הם? אתה יודע? לא סגור על זה. אני לא סגור גם מאיפה הם, אבל כן.
אני נוטה לחשוב שהם מניו יורק, אבל אני לא בטוח. אוקיי. כי אני יודע שקניבל קורפס הם במקור מניו יורק, אבל כאילו, הרי מה ידוע? בעצם שקורפס גינדר הוא במקור, כן, הוא ניגן עם מונסטרוסיטי. וואלה. לדעתי לא באלבום הזה, אבל לדעתי באלבום הראשון. וזה, אני לא גם בטוח איזה אלבום זה מבחינת איך אומרים, המספר פלורידה, נכון? פלורידה, כן. או יכול להיות שזה בעצם איפה הוא קלט, טוב, בכל אופן, כן, נראה לי מפלורידה. בכל אופן, יפה, בחירה מצוינת, באמת להקה מצוינת, אלבום מצוין. ואני אעבור לאלבום הבא, לקניבל קורפס, Tomb of Mutilation. דווקא עם הקובר ארטה יותר ישן, נכון? דווקא יש פה גם את אוקיי. כאילו יש פה את שתי הקאברים בגרסה הזאת, הגיע ככה. פשוט אלבום מושלם מבחינתי מתחילתו ועד סופו. אגב, שקניבל קורפס, כמו שאמרתי, גם התחילו בניו יורק. באיזשהו שלב, אני חושב שרוב ברט, כן? רוב ברט, הוא לדעתי אחד מהגיטריסטים, כן? לא סגור בדיוק מי, אבל בתקופה של The Bleeding הוא כבר שכנע את החבר'ה של קניבל, כאילו לעבור לפלורידה, שם כאילו הסצנה המרכז, כן. כן, כאילו, שאגב, הם הקליטו לדעתי גם את האלבומים במורי סאונד. זאת אומרת, גם הם הקליטו במורי סאונד, אצל סקוט ברנס, נכון? דווקא זה עם פה גם את הלוגו הראשון של נכון? כן, הלוגו לפני שעבר את השינוי, כן. שברנס, בתקופה של, נכון. יש את הסרט הזה הידוע של, קוראים לו, עכשיו לא זוכר. ונטורה. בדיוק. שהוא שר ביחד עם קניבל, אבל באיזה תקופה? זו תקופה של ברנס בטח. כן, לגמרי. טוב, עכשיו עוד שתי אלבומים. טוב, עכשיו האמת, אני פה מביא משהו חדש יחסית, כי עד כה הם להקות היסטוריות חשובות, שהם הקימו איך אומרים, את כל העניין של הדס מטל האמריקאי, אבל פה אמרתי, אני אביא להקה יחסית חדשה, יחסית. כן. אמנם, פה גם התלבטתי, או נביא את להקת נייל, ולא הבאתי נייל, אבל אני כן מביא להקה עוד טיפה יותר חדשה מנייל. מה? לא, אלא בלאד אינקנטיישן. גם אינקנטיישן יכלתי להביא, אבל אמרתי יאללה, בלאד אינקנטיישן, זה יהיה גם משהו יחסית חדש, ואני מביא את האלבום השני שלהם. גם הראשון מעולה, אבל עם זה הפכו להיות מאוד מאוד מוכרים, Hidden History of the Human Race. דרך אגב, עוד להקות השתמשו את הקובר ארט הזה הספציפי. וואו, דרך אגב, מבחינתי, הם ממשיכים את הדרך של מורביד אנג'ל, של Blessed are the Sick, אז זה ההמשך בדיוק של האלבום השני של מורביד אנג'ל, זה החבר'ה האלה, Blood Incantation, עם האלבום הכל כך, וואו, יש פה גם דברים של פרוג, יש דברים של death, אבל בעיקר death, כן? כן, באלבום הזה הם יותר death, נכון, Hidden History of the Human Race. זה באלבום הראשון, זה מבחינתי הם הכי טובים שלהם. יפה. אז אני אעבור ללהקת שנקראת Disincarnate. התלבטתי להביא אותם דרך אגב. שנקרא Dreams of the Carrion Kind, לדעתי זה האלבום היחיד שלהם שהוציאו. נכון, זה האלבום היחיד, נכון, אחד והיחיד. שאגב, גם האלבום הזה יש לנו את ג'יימס מרפי, אפשר לשמוע את הסולוים היפים שלו. כן, שהזכרנו, בעצם זה אבל הבייבי שלו, זאת אומרת, זה הלהקה כאילו שהוא מה שנקרא, הוא נמצא פה כחבר להקה ולא כי לקחו אותו כמו להקות אחרות. חבל על הזמן, מבחינתי כאילו זה האלבום אולי כאילו הכי פחות מוכר מכל מה שכאילו הבאתי היום, אבל הוא מושלם. לדעתי, אגב, לדעתי גם כאילו מפלורידה, אם אני זוכר נכון,
מושלם לחלוטין. האמת התלבטתי להביא אותו. יכול להיות שהם מניו יורק, אבל גם, שוב, ניו יורק, פלורידה, זה כאילו, חבל על הזמן, מושלם. וואו. כן, כל שיר מושלם. ואם דיברת על מרפי, טוב, אנחנו מגיעים עכשיו. אל תגיד לי שהבאת, עכשיו חייב להיות דף, כאילו, כי זה... זהו, הגענו לפסגה. בדיוק. אז אם הגענו לפסגה, אין כמו דס, אין להקת דס של צ'אק. אז האם אמרנו, ג'יימס מרפי הבאת ספיריטואל הילינג? לא. אז אני יודע. לא, אבל אם אמרנו על מרפי, אמרתי אפרופו דס, כן, אבל לא ספיריטואל הילינג, אלא לפרוסי. ידוע, כולם יודעים שלפרוסי מבחינתך זה... נכון, זה, איך אומרים, הדבר הכל כך מושלם, הדבר הזה. דרך אגב, אם אתם שואלים אותי היום, 3 אלבומים של דאט מבחינתי הם הכי אהובים, לפרוסי, Human וסימבוליק, כאילו אני אומר כללי, בצורה כללית, אבל לפרוסי תמיד יבוא בראשון. דרך אגב, הנה ריק רוז, בוטלר וגם נראה לי אנדריוס, נכון? אני לא טועה, אבל בוטלר פתוח ורוז הם היו במסקר. כן. נכון? זהו. תראו איזה רד רפקה, גם שהוא עושה את הציורים האלה, גם בטראש, גם בדאט מטל. נכון. איזה מושלם. כן, בעצם, אז דווקא אם הגענו לדף, אני אלך אחד קדימה. שאגב, אני הרבה זמן הייתי כן, כמובן ספיריטואל הילינג של דף, מבחינתי אגב, שפעם לא כל כך התחברתי איתו, ודווקא השתנה דעתי לטובה, ועד כדי כך שהיום אני מחשיב אותו לאלבום הכי טוב של דף. הרבה אנשים מחשיבים אותו דרך אגב. שהוא מבחינתי כאילו אלבום מושלם, גם באמת, אגב, זאת אומרת, חוץ מריק רוז, שמנגן גיטר בלפרוסי, נשארו פה טרי באטלר וביל אנדרוס. נשארו, כן. מהחבר'ה של מסקר. אז זהו, חבל על הזמן, זאת אומרת, כל שיר פה פצצה, זה אלבום מאוד אנרגטי, מאוד, עדיין נשאר, זאת אומרת, בוא נגיד, טיפה יותר מתחכם מלפרוסי, כן? אבל עדיין נשאר באולד סקול דף, כאילו הלא פרוגרסיב שהשתנה ביומן. כאילו ביומן כבר זהו, זה כבר נהיה משהו אחר. טכניקל פרוגרסיב, מה שנקרא, הרבה מחשבים את יומן כאילו כהאלבום הפורץ דרך של הטכניקל דף, נכון? כאילו זה נחשב כבר כאילו המעבר, פתיחת דלת כאילו לטכניקל, ושנכנס יותר פרוגרסיב, כן? פה עדיין כאילו נשמר מה שנקרא האולד סקול דף, כמובן יותר מתחכם מלפרוסי, יותר אולי גם קצת מעניין יש שיגידו, כאילו קצת יותר טכני, אבל מושלם, עם כמובן ג'יימס מרפי, כאילו שעושה פה סולואים מדהימים, עם דואל גיטר ביחד עם צ'אק, אז זה הבחירה שלי, אלבום דף מטל מבחינתי, אולי הכי טוב בכל הזמנים. אם אני צריך ככה, כאילו מבחינת דירוגים, כאילו אם כבר דירוג בתוך דירוג, כן? אז אני שם את דף מקום ראשון, בלסטר דה סיק מקום שני, וקניבל קורפס מקום שלישי, ואז ספוקיישן, אוביצ'וארי וכל השאר. תראה, זה... דרך אגב, אם דיברת על הפרוגרסיב דאט וכולי, יכולנו לדבר על קיניק, סיניק, או לאתאיסט, כל מיני להקות גם חשובות כאלה. גם חשובות, תשמע, אנחנו לא יכולים להביא הכל בסופו של דבר. נכון, אם אתה שואל אותי גם מבחינת תראו, איך אומרים, של... וגם מעניין שהבאנו, אפשר... אני גם, במקום ראשון הייתי שם כמובן את לפרוסי, במקום שני, גם מאוד קרוב את מסקרט, From Beyond, מה עוד, מקום שלישי, Dayside, Once You Upon the Cross, נכון, ואם אתה עוד אחד, הייתי אומר Morbid Angel, Altars of Madness. כן. אז זהו כלפי הדאט מטל האמריקאי, לפחות הדאט מטל האמריקאי הבסיסי, הטוב והמוכר, ותרשמו לנו מה אתם חושבים. גם מה אתם חושבים, מה אתם רוצים, איזה אלבומים אתם אוהבים, מכל הסגנונות שאנחנו מדברים,
מה עוד פרקים, אנחנו חשבנו אולי פעם אחת נעשה גם New Wave או British Heavy Metal, כן, יש לנו רעיונות, מפה עד השמיים. כן, אפשר לדבר הרבה על מטאל, זה מה שנקרא, הפוך בה והפוך בה בכל הבא. להבדיל כמובן, כן, אבל כאילו זאת אומרת, המטאל זה איזשהו עולם, זאת אומרת, אפשר לדבר על המון דברים, על המון להקות, על המון נושאים, אין לזה סוף. נכון. וגם כל הזמן אתה מגלה עוד להקות, וזה כמו שהבאת עכשיו למשל להקה שהיא יחסית כאילו חדשה, Blood Incantation, כאילו אתה רואה שגם שאנחנו מדברים על הדף, כן, שהתחיל בסוף שנות ה-80, כן, כאילו הנה אנחנו ב-2026 ועדיין יוצאות להקות חדשות מצוינות שמצליחות אגב לחדש דברים, נכון. מצליחות להביא איזושהי נקודה שלא הייתה לפני זה, נכון. זה חידוש. נכון, ודווקא זה גם בבלק, בדף, בפרס, וכמעט בכל הסגנונות גסים. נכון, זה בהכל. אז יפה, עד הפעם הבאה חברים, תודה שצפיתם. אז משה, ישר כוח, על האכסניה גם, מירושלים ומישראל, חברים, stay metal ו-stay heavy.